מדי שנה בחודש דצמבר מקיימת תנועת מאבק סוציאליסטי את כנס סוציאליזם. השנה התקיים הכנס על רקע איומי פיטורים בעשרות חברות במשק לצד גל התאגדות חסר תקדים של עשרות אלפי עובדות ועובדים. בכנס שהתקיים על פני יומיים ב-20 וב-21 בחודש השתתפו שורה של דוברות ודוברים מהמאבקים המרכזיים של התקופה. המאבק למען התאגדות ונגד הפרטות, מאבקי דיור, המאבק בתוכנית פראוור, מאבקי נשים ומאבקים נגד הכיבוש. הכנס התקיים במרכז מנשר בתל אביב.